פרשת מטות בתורה מדובר על ענייני הנדרים והשבועות. אומרת לנו התורה, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. מה זה לא יחל דברו? אדם הבטיח, אמר, נשבע, נדר, לא יחל דברו. אל תעשה דבריך חולין ככל אשר יוצא מפיו יעשה. אם התורה אומרת, אל תעשה את ההבטחה שלך חול, מזה נלמד שההבטחה של אדם זה קודש. שאדם מבטיח, הוא צריך קיים. אל תחלל דברך. אדם שאומר, מה רק אמרתי, רק עצה. אז הוא בכלל לא מבין מה זה אדם. ואני רוצה לחזור לתחילת בריאת העולם, להבין מה זה אדם. כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון כתוב, וייצר השם, השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. כשבחור נפח מתוכו, משלו, נפח באדם, אדם קם על הרגליים והתחיל לחיות. ויהי האדם לנפש חיה. מה זה נפש חיה? אומר אונקלוס על המקום, רוח ממללה, כוח הדיבור. ארבע דרגות יש בטבע, דומם, צומח, חי, מדבר. מדבר זה האדם, אדם הוא פאר הבריאה. דרך אגב, זו הסיבה שהוא נברא אחרון. כל הבריאה נבראה לפניו, הוא נברא אחרון. למה הוא נברא בערב שבת? למה? כשולחן ערוך, הבעל הבית נכנס! הוא לא רואה את הבית בשיפוצים, הוא לא רואה את אלה שמתגנים, הוא כבר בא, הכל ערוך, הכל מסודר, הכל חדש, הכל צבוע. זה נקרא, בעל הבית נכנס הביתה, ולכן נברא אדם הראשון האחרון. למה? כי הוא פאר הבריאה, הוא בעל הבית, הוא עכשיו בעל הבית של העולם, הוא עכשיו מסתכל, הוא היה הכל מוכן. עכשיו שימו לב, היפח באפיו נשמת חיים. מה ייחודיות האדם מהבעלי חיים? כוח הדיבור. חיות לא מדברות, הן סמנות, מאותתות. כשכואב להם עוצות צליל כזה, שמפחדות צליל כזה, צרחה כזאת, איתותים. ראית פעם קוף מדבר עם קופה? תגידי, איך נחנך את הילדים? ראית פעם איזה אריה אומר ללוויה שלו, איזה זברה, אכלתי היום, תשמעי, זה היה משהו. לא, מי מדבר? חיות מדברות? הן רק מועטטות. ואילו, האדם מביע דעה, אומר, זה צלם אלוקים, זה חלק אלוה ממעל, יוצא. הדבר שמייחד את האדם מהאחיות, זה כוח הדיבור. כוח הדיבור זה כוח הנשמה. הדיבור הזה הוא קדוש, צופים יקרים. כשאדם אמר משהו, הבטיח, הוא ברא משהו בפה שלו. מנה לדעת, ציבור יקר. כתוב בספרי הקבלה, שאם אדם היה יודע לצרף את האותיות של בריאת העולם נכון, והוגה אותם נכון, הוא היה בורא דברים במאמרו. איך אמר הנחש לאישה? כי יודע אלוהים. כי ביום אכולכם ממנו ואיתם כאלוהים יודעי טוב ורע, מה הוא בורא עולמות? גם אתם יכולים לברוא עולמות. הגמרא מספרת על רבה, כל ערב שבת, היה בורא עגלה משולשת. מה זה בורא? יש ספר שנקרא ספר היצירה. לפי צירופי אותיות, היה מקים מהאפר עגלה משולשת. מה זה משולשת? שלישית לבטן, עגלה רכה. היו שוחטים אותה בערב שבת, ואוכלים חלקים ממנה בסעודה שלישית. זאת אומרת, שמעתם על הגולם מפראג? המהר"ל מפראג חצב דמות אדם באדמה, מים, אש, עפר, רוח, אמר את מה שצריך להגיד, התרומם מהעפר בן אדם. זאת אומרת, יש בכוחו של האדם, בפה שלו, לברוא עולמות. כולנו מכירים את המשפט מוות וחיים ביד הלשון. זה זה. אדם יכול להרוס את העולם ולבנות את העולם בדיבורים. ולכן, הפה של האדם זה קדוש, לכן כתוב לא יחל דברו. אמרת משהו, תקיים. בעל יקר, הבטחת לאשתך משהו, תקיים. שמעון אמר לויקי, ויקי, יש לי בשבילך בשורה טובה, נו, מחר אני יוצא בעבודה מוקדם בשעה 3, ב-4 תהי מוכנה, הלכנו לקניון. אמרה לו, מה? כן, הלכנו לקנות, הולכים לקנות. מה? כן, מחר.
איזה שלוש? בשתיים היא כבר חיכתה עם התיק. ליד הדלת. בעלה באה בארבע, בשלוש, נתנה לו לאכול, אמרה לו, נו, יוצאים. אמרתי, תגיד לך את האמת, אשתי, אני אגיד לך את האמת. אני אומר שאני אמשיך קצת כאב ראש, אני גם מרגיש חולשה. אולי נלך מחר. תראי, גם מחר אני יוצא בשעה שלוש. מחר, הבטחה שלי לשימון, יש כבוד. מחר, בשעה ארבע יצא. אבל אתה הבטחת. אמר לה, כן, אבל... אמרה לו, אבל אתה אמרת. אמרת, כן, אבל לא ידעתי שיהיה לי כאב ראש שאני אעשה. מה, אבל... אמרה, סליחה גברת, כדור הארץ הוא עגול, לא שפיצי. אז אמרתי, מחר. אבל אתה הבטחת. אתה יודע, בא אל הקר, אתה יודע, זה התעללות. אומר לי הרב, אבל מה הבעיה? מה קרה? אישה היא אדם רגשי. הרגש מוליד דמיון, והדמיון יוצר תרחישים. כשאמרת לה, יוצאים לקניות, היא כבר הייתה בחנות, התקוטטה עם המוכר, עשה לה הנחה וחזרה עם החפצים. אתה אומר לה, עכשיו לא יוצאים, היא צריכה להחזיר את המוצרים. איך היא תחזיר את המוצרים? אבל... היא כבר הייתה בקניון, היא הייתה בחנות, היא כבר קנתה. אסור לשבור לה את התוכנית. תדעו לכם, בעלים יקרים, אתה תראה שאתה משנה אישה תוכנית, אתה רואה, טייגר יוצא מולך. מה קרה? כדור הארץ עגול. היא כבר דמיינה והייתה איפה שצריכים להיות. אתה עכשיו מחזיר את העולם ברוורס, אתה יכול להחזיר את הזמן אחורה. אז מה אני עושה? צא, הבטחת, תצא, לא יחל דברו. תצא הרוג, מת. או שתשים אותך על העגלה של הילדים והיא תלך איתך. אין מה... צריכים לעשות משהו. אתה יוצא איתה? גמור, אבל אתה יוצא. הבטחת, תקיים. לא יחל דברו. ככל היוצא מפיו, יעשה. גברת, בעלך אמר לך, תעשי לי שניצל? אין בעיה. הבטחת, תקיימי. בא בערב, איפה השניצל? אומרת לו, רגע, לא, לא יש משהו דומה. הביאה לו חביתה. אומרת לו, אבל אני רציתי עוף. אמרה לו, זה יוצא מהעוף, תראה. הביצה קשורה לעוף. הביאה לו אנציקלופדיה, אתה רואה את הקשר בין העוף לביצה? גברת, תגידי, את מורחת אותו. מה זה? הוא ביקש עוף. לא היה לי תכף כוח לעמוד, וריח של טיגונים ועניינים. גברת, ככל היוצא מפיו יעשה. איש או אישה, זה לא משנה. יש לך מילה, תעמדי במילה. אני גמורה, אין ברירה. גמורה, לא עייף, תזמיני מצידי עוזרת. היא תעשה, אבל הוא יפתח לו, תקיימי. ילדים, אבא, אם אני עושה את השיעורי בית, אתה מביא לי ארטיק? אומר לו, בלי נדר. בלי נדר, הכוונה תשכח מזה. הרבה אנשים, איך מתפטרים מכל מיני הבטחות? בלי נדר. מה אומר בלב? לא נדרתי, יאללה. אתה חושב שאתה אומר בלי נדר, אז אין פה שום הבטחה? אולי אין נדר, אבל יש הבטחה. בא ילד, אמר לו, אבא, הנה, סיימתי, איפה הארטיק? אמרתי לך בלי נדר. מה? נכון, אמרתי שאני אביא לך, אמרתי היום? אולי מחר, אולי עוד שבוע. האבא הזה מלמד את הילד שלו לשקר, בצורה קשה. איך אומר את שהיא משקר? אתה משקר עליו. ילד לא מבין קונצים. אמרת, תקיים. אבא, הבטחת, תקיים. אבל אחרי שהוא הביא לו את המחברת עם שיעורי בית, ואבא רצה לתת, הילד עשה כזה בעיה, הפתעת את הארטיק. אבא, תשלום על השיעורי בית שרצית לתת, תיתן. עכשיו, על ההתנהגות הלא טובה, תקנוס אותו במשהו אחר. ככל היוצא מפיו יעשה. ציבור יקר, הבטחנו, נקיים.